7 שבועות תספור לך, מהחל חרמש בקמה, ושמחת אתה ובנך ובתך, והגר אשר בקרבך. והיה כי תבואו אל הארץ אשר אדוני אלוהיך נותן לך לנחלה, וירשת וישבת בה, ולקחת מכל פרי האדמה אשר תביא מארצך אשר אדוני אלוהיך נותן לך. ושמת בטנא והלכת אל המקום אשר יבחר אדוני לשכן שמו שם. כי אדוני אלוהיך מביאך אל ארץ טובה, ארץ נחלי מים, עיינות ותהומות, יוצאים בבקעה ובערב. ואלה 7 המינים שנשתבחה בהם ארצנו. חיטה אחת, ושעורה 2. בתמונה נפלא. וקפת 3. תאנה 4. רימון דוקר, חבר'ה, רגע, רימון 5. זית 6. זה הזית שלי. תמר 7.